שלום לחבר הכנסת דודי אמסלם, ליכוד. שלום ואחר הצהריים טובים, לך וליעקב ולעם ישראל. עושה רושם שהם משתפרים אפילו. מה שלומך? אני ברוך השם בסדר, באישי בסדר. גם בלאומי. זהו, גם בכללי. בלאומי יש לכם עכשיו 60 מנדטים, חבר הכנסת אמסלם. בוא נגיד, יש אור בקצה המנהרה. תראה, אני רוצה להגיד לך משהו, יעקב. אני תמיד ידעתי שהקדוש ברוך הוא באיזשהו שלב יעיף את הממשלה המשוקצת הזאת, באמת. ככה פוגעת בעם ישראל. דרך אגב, זה לא בליכוד. אני לא מתעצבן כשהליכוד לא בשלטון. זה לא הנושא. הם פוגעים בכל ערך יהודי. פשוט מפוררים את המדינה. לבנות המדינה לקח 73 שנים. והם מפרקים אותה כמעט. נו, ואתם מצליחים עכשיו לעשות סדקים, אם לא יותר מזה, בחומה של הקואליציה, החומה השברירית. הנה, עידית סילמן גם הודיעה שזה ערכי ולכן זה סופי. דני, אני רוצה להגיד לך משהו. יש שם חיבורים לא נורמליים, לא מעשיים. עוד מעט הם יתחברו עם נסראללה. אני אומר לך. באמת ירים טלפון לנסראללה. אבל לפני כן... לא, סגור לי את סמי אבו שחאדה. אבל לפני כן... ואם הוא ייתן לו גם 50 מיליון דולר, מיליארד שקל, וגם יסגור איתו על כמה טילים במדינת ישראל בשנה, הוא יסכים בנה. בנה זה בן אדם נעלך, שפל, נוחל, גנב. ומה אתה אומר היום על ההודעה של איילה חסון, שאומרת שכבר הסכמים קואליציוניים וטיוטות, וכבר נבחרו עורכי דין, ויועצים משפטיים שבונים את ההסכם הקואליציוני בין הרשימה המשותפת לבין נפתלי בנט יאיר לפיד? דרך אגב, ממקורות שלי זה נכון. אני מאמין לכל דבר. האנשים האלה הם פוגעים במדינת ישראל, בביטחון מדינת ישראל. לא מעניין אותם אזרח אחד במדינת ישראל חוץ מהם עצמם. לכן, בנט עכשיו יעשה, הוא נמצא באירוע, תבין, זה כמו איזה חיה שסגרו עליה ויש לה רק... פתח אחד היא תעשה הכל כדי לצאת מהפתח. אני רוצה רגע, שנייה, להתעכב על האמירה הזו וגם על מה שאמרת. הוא הבן אדם הכי מסוכן במדינת ישראל, צריך להבין את זה. על זה בדיוק אני מתכוון, על זה, על האמירות אני מתכוון, על העוצמה והחומרה שלהם. אני לא זוכר בשנים קודמות קודמות, אתם יודעים מה, אולי אני קצת מגזים. היו התבטאויות כאלה של אופוזיציה כלפי הקואליציה, אבל ממפלגת שלטון לשעבר, אל הקואליציה הנוכחית, כאלה אמירות קשות ונחרצות, שזה מסוכן, שזה, איך אמרת קודם? לפני שני רגעים, לפני רגעים... מעולם, רק שנייה, מעולם לא הייתה, לא היה דבר כזה במיקום המדינה ועד היום. ובגלל זה... כשרבין ניצח והיה ראש ממשלה, אני לא הסכמתי איתו, חיבתי אותו, הוא נבחר על ידי הציבור. זאת אומרת, זה יותר גרוע מאוסלו לשיטתך? אנחנו לא הרגנו על כך, וגם חיבדנו אותו, לא קיבלנו את מה שהוא עושה. אבל פה מדובר בבן אדם נוכל, גנב מדינה שלמה. דרך אגב, זה בן אדם ראש ממשלה בלי ציבור. אתה מכיר דבר כזה בעולם? עכשיו, מה הוא עושה? הרי כדי לשרוד הוא יעשה הכל. ברוך, בגלל שאם היה לו טיפת מוסר, טיפת ערכים, ואם השמאל היה קצת ישר עם עצמו, היה כמו אומר לו, מר בנט, אתה לא יכול להיות ראש ממשלה. ויש לך 6 מנדטים. אבל להיות ובשמאל הכל מותר, כל עוד מדובר בהגמוניה שלהם, שהיא בעצם בחזית, היא שולטת. אז לכן אני רואה את זה כדבר חמור ביותר, ולכן אני חושב שבמצבים האלה, האנשים האלה, אתה חושב שהוא יכול לעשות פעולה? מאוד למדינת ישראל על מנת לסעוד. ואגב, הם יכולים גם לבטל את הבחירות אפילו. אני אומר לך, אמרתי להם את זה בבמת הכנסת, אלה אנשים מסוכנים, תבין. אז בוא רגע אחד, לפני ביטול הבחירות, אתה חושב שהם יכולים לעשות פעולה, נגיד, צבאית, שעלולה לסכן חיילי צהל, עלולה לסכן את ביטחון ישראל, בכדי להציל? אני לא נכנס כרגע לספקולציות כאלה או אחרות. אני יודע שמדובר בבנט ולפיד, באנשים מסוכנים מאוד, שיעשו כל דבר כדי לשרוד. כשאני מתכוון כל דבר, אני מתכוון כל דבר. ולכן, לפי פרי דמיונם, מה שנקרא הפרוע, הם ינסו. אם הם מנסים עכשיו לדבר, תבין עם מי, עם סמי אבו שחאדה, תבין. תבין, הם נשענים היום על מזן גנאים שאומר שכל שהיד זה קטר על כל ראש ערבי. תבין, אומר את זה היום בכנסת. שהם אומרים, הם נשענים היום על ווליד טאהא, יושב ראש ועדת הפנים, שטוען שחייבי צה"ל הם מחבלים. אז מה אתה רוצה שאני אגיד לך? תגיד לי אתה.
כבוד לאומי אין לנו, שום דבר אין. אגב, הם בצד השני כנראה שאין להם יותר מדי הסכמה לעניין הזה, יש חילוקי דעות די מהותיים, לא יודע אם זה יקרה, אבל עצם הפנייה היא אכן... לכן כרגע מה שאתה אומר לי זה לא הסכמה של בנט ולפיד, הבעיה היא שהמשותפת לא כל כך רוצים אולי. בדיוק. אתה מבין לאן הגענו? אתה מכיר ממשלה כזאת או מנהיג כזה מאז קום המדינה ועד היום שהקים ממשלה והסכים להקים ממשלה מהסוג הזה? תגיד לי אחד ואני אומר לך, לוקח את כל מה שאמרתי אחורה. אז בוא ניקח אותך רגע קדימה, בוא נשאר בהווה ונלך טיפה קדימה. איילת שקד מנהלת מסע ומתן, כך פורסם בחדשות 12, דפנה ליאל מפרסמת את זה, מנהלת מסע ומתן איתכם על הקמת חטיבה בליכוד. זה משהו שבכלל יש לו התכנות, חבר הכנסת אמסלם? אני לא מכיר דבר כזה. אני באמת לא יודע, אני גם לא נכנס לכל הנושאים האלה, אני סולד מכל סחר סוסים וכל המחריות בפוליטיקה. לדעתי, אם הציבור שונא פוליטיקאים זה בגלל הדברים האלה, ואני דרך אגב סולד מזה, ולכן אני לא אפנה לאף אחד שיעבור, ואני לא אגיד לאף אחד אל תעבור, ואני לא מתעסק עם זה. אני חושב שמה שקרה, אני גם לא מבקש מאף אחד ממרץ לעבור לליכוד, בגלל שהוא לא נבחר על ידי קולות ימניים, אבל מה שקורה בימינה, כל ימינה הרי זה אנשים ימניים, הרי קוראים להם ימינה, למה? הם אנשי ימין, ובוודאי ובוודאי חברי הכנסת שלהם שם, בנט קלה אותם, זרק אותם לתוך התאום. אבל גם הם אולי קלו את עצמם, הילד שקד, מה, זה לא מאסר עולם, היא יכולה לצאת משערי הכלא, לפתוח את המפתח. לכן אני קודם כל אומר, לפני שאנחנו מדברים בכלל, בן אדם קודם כל צריך לחזור בתשובה, קודם כל תעשה מה שנקרא סור מרע. קודם כל תעשה אתה את המעשה, דרך אגב לא בגלל הפוליטיקה. אני הייתי מוכן לפרוש מהכנסת, אני עשיתי דברים מדהימים שהאמנתי בהם, דרך אגב, והייתי בטוח שאני חיסלתי את עצמי בקטע הפוליטי, וזה היה בסדר, מבחינתי זה היה טוב. גם כשהלכנו עם הסיפור של האתיופים, גם כשהלכתי אז למרכז על החזרת הכוח למרכז הליכוד, גם כשהלכתי על כל מיני דברים אחרים מול ראש ממשלה, ומול המפלגה שלי, בגלל שכשאני מאמין, אני חושב שפוליטיקאי צריך להיות עם טיפה יושרה, זה לא הגיוני מה שקורה כאן. לא הכל שקרים, לא הכל רמאויות, לא הכל גנבות. חבר הכנסת ביטן אומר היום לשרון גל אצלנו פה, שהיינו אמורים להביא את שקד מההתחלה, היא תמיד רצתה לבוא, יש חלק שלא רוצים שהיא תבוא. זה משהו שאתה מכיר, אני דרך אגב חולק על דעתו של דוד ביטן וחלקתי על זה גם בשידור. אבל אתה כחברו הטוב וכמי שמכיר. אני לא נכנס לזה, תראה, אני לא עוסק במחריה, אני לא מאחר, בנשמה. אני, הילד שקד הייתה חברה טובה שלי. ברגע שהיא חצתה את הקווים, מאותו רגע אני לא אומר לה שלום בכנסת. צריך להבין איך הנפש שלי עובדת. אני לא אומר להם שלום. אתה עובר במסדרון, אתה רואה את הילד שקד. לא מדבר עם אף אחד מהם, לא מדבר, לא מדבר. גם עם הילד שקד שהייתה אומרת לך. אני באתי יעקב, אני הרי באתי לנפתלי בנט, תשאל אותו, הוא יודע. אני באתי לנפתלי בנט, קראתי לו, כשהם היו מחוץ לממשלה, אמרתי לו, נפתלי, אתה ניכנס לממשלה, סגרתי את זה עם ראש הממשלה וגם לחצתי עליו. והוא שאל אותי איזה תיק, אמרתי, קודם כל את התיק שלי, אני לא צריך להיות שר, שנפתלי בנט יהיה שר. אני לא מדבר סתם דברים, אני לא מתי, אני ככה נהגתי. לא את כל הדרך. אני חושב שאתה כנציג ציבור, אתה בטל ב-60 לעומת עם ישראל. ולכן אני רואה כאן דברים הפוכים, אני רואה אנשים אופורטיוניסטים, אנשים ששמים את מרכזם את עצמם במרכז, נרקסיסטים, וזה דבר שמוציא אותי מדעתי. תגיד, יכול להיות שחבר הכנסת קרא מתפרסמים כל מיני פרסומים, שמה שנקרא, החקירה פתאום לא במקרה הגיעה יומיים, כשכבר המערכת ידעה שגם הוא וגם עידית סילמן בדרך, כבר זה התפרסם בכל העיתונים, אלקין אמר שכבר שבוע שלם הוא מעוטט, וגדעון סער הלך לדבר על זה עם נפתלי בנט, המערכת ידעה, זאת אומרת, יכול להיות שמערכת אכיפת החוק אוחזת בגרונו של אביר קארה, ויש שאומרים... ואני אגיד לך, אני פניתי לבג"ץ בסיפור של אביר קארה. כן. לפני מספר חודשים, לפני חצי שנה. אביר קארה עבר עבירה. דרך אגב, ואני רוצה רק להזכיר לכם, שני אנשי ליכוד נחקרו על העבירה הזאת ואף רושעו לתעדי. גם גורלוב... אבל זה לא נראה לך תמוע שזה שלושה ימים לפני פתאום החקירה נפתחה? אחרי זה נשאל את החברי של מנדלבלוף. למה, איך וכמה, זה לא העניין. אני טוען מה שקורה שגם הם יודעים שהם חוטים לאמת, גם הם יודעים שהם חיים חיי שקר. גם אביר קארה וגם אורבך
וגם כל החבורה שם, וגם הילד שקד יודע... כמה זמן זה יחזיק, חבר הכנסת דודי אמסלם? את העתיד שלה הפוליטי. כמה זמן? הם יודעים שהם לא יכולים ללכת לסופר. הם יודעים שאנשים בזים להם, האנשים שבחרו בהם. לא בשמאל, אנשים שבחרו בהם. כמה זמן זה יכול להחזיק? אחת? תראה, הרי בסוף, בסופו של דבר, תראה גם מה קורה כאן. הרי אני לא מאמין שיש, אם אני הייתי, אם לנו היה 60 מנדטים, אני הייתי ממליץ לראש הממשלה באופן חד משמעי להפיל את הממשלה, בגלל שאי אפשר ככה נהל מדינה, זה ברור לחלוטין. המשותפת תצטרף אליכם, אבל היא תעדיף להצטרף להוריד את הממשלה הזו, מאשר להצטרף אל הממשלה הזו. לא חשוב, אני בוא נסכם דבר אחד, ב-60 מנדטים אתה לא יכול לנהל מדינה, זה ברור לחלוטין, אתה לא יכול לקדם שום חקיקה. עכשיו, אם אתה נשען עוד פעם גם על הערבים השניים, גם על המשותפת, זאת אומרת, אתה צריך לשלם גם שם עוד 50 מיליארד או 70 מיליארד. תבין טוב מה קורה כאן. אז אתה אומר, חבר הכנסת... זה לא יאומן כי יסופר. חבר הכנסת אמסלם, אתה אומר, ישראל במוקדם או במאוחר תצטרך ללכת אל הבוחר, כי ממשלה ימנית כנראה לא תהיה בממשלה הזו. אבל אז אני שואל אותך, מי עדיף לליכוד? יאיר לפיד כראש ממשלת מעבר, שאפשר בעצם להקות ולדבר איתו, או בני גנץ, שהוא מה שנקרא למלם כזה, לא מריח, לא כזה, שאתה לא צריך והוא יכול בעצם להרדים אותך במערכת הבחירות? טוב, אנחנו לא צריכים להיכנס לחשבון הזה, זה חשבון טיפשי ואידיוטי, זה דברים קטנים לא חשובים. וגם דרך אגב, עזוב, ואני גם... הקמת הממשלה לא חשובה, לא נמצא על המגרש. אלה האפשרויות שיש. מי לא נמצא על המגרש? שיש 60 מנדטים הממשלה הזאת, אם יש להם קצת אינטגריטי, קצת אחריות, קצת כבוד לאומי, הם צריכים לבוא ולהגיד, רבותיי, אנחנו מפזרים את הכנסת, ב-60 מנדטים הממשלה לא יכולה לשלוט, לא יכולה לנהל את המדינה, אין מצב. עכשיו, אלא אם כן אתה, מה שנקרא, משלם דמי כופר כל שבוע על כל חקיקה, זה ברור לך שזה בלתי אפשרי, וזה דבר שהוא מטורף. למה קופת המדינה יכולה לעמוד בעוד כמה עשרות מיליארדים למשותפת? אם תשאל את ליברמן, יגיד לך, תן להם עוד 100 מיליארד, מה זה משנה? גם ליברמן וגם בנט, מאוד חריפות נגד הצטרפות המשותפת בעבר הלא רחוק. מגבלת אל מה שהם רוצים. מה שאתה רוצה הם ייתנו להם, הכל מכל כל, מה שאתה רוצה, מי אי אכיפה אצלהם, מי אי טיפול בטרור, מה שאתה לא רוצה, הם אנשים שמה שמעניין אותם כרגע זה לשרוד, ברור לך לחלוטין, זה ברור לכל עם ישראל, זה גם ברור לשמאל דרך אגב, לכן הם מסוכנים מאוד, בגלל שכרגע הם נמצאים במצר, והם בלחץ, והם מבינים שהם הולכים לקרוס, והם קרסו בעצם הלכה למעשה, בגלל שהלבנה שהיא החזיקה את כל המבנה הזה כבר נפלה, אז כל המבנה הזה אמור לקרוס, ולכן הם יעשו הכל מכל כל כדי להישאר, לא משנה מה, הם קירו את כל מדינת ישראל, מה זה מעניין אותם? לא עניין אותם כשהם הכניסו את מנסור עבאס, וגם עכשיו לא מעניין אותם. אם הם הכניסו את סמי אבו שחאדה, מה זה משנה להם? אתה אופטימי בכך שהליכוד יחזור לשלטון אחרי בחירות? אני משוכנע לחלוטין שעם ישראל יתעורר. אני בטוח, ואם דרך אגב הוא לא יתעורר, אז לדעתי אין לנו תקנה יותר, גמרנו, המדינה פחות או יותר פרצופה השתנה באופן דרמטי. זאת אומרת, זה כבר לא תהיה מדינה יהודית, היא תהיה מדינה אחרת, בוודאי לא יהודית. לא נגמור במשפט כזה, לא אופטימי, משפט אופטימי לחג, חבר הכנסת אמסלם, סיים איתנו את השידור באופטימי. אני אופטימי, מדוע? בגלל שזה קרה באמת בחודש ניסן, ובאמת אני רואה כמעט ניסים גלויים. בחודש ניסן יצאנו מעבדות לחירות, אני מקווה שזה בעצם תהיה החירות של עם ישראל. אחד אותה לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לנו איזו סתירה כדי שנתעורר. אני חושב שזה האירוע כרגע. ולכן אני אופטימי שניצא מהחג, נבוא לכנסת, כן. תעלה ממשלת זדון מן הארץ, ותבוא ממשלה, לא משנה לי איזה, אבל שתהיה יהודית ושתנהל את עם ישראל באינטרסים היהודים. חבר הכנסת דודי אמסלם. תודה רבה לך, חג שמח. חג שמח, רבותיי. אנחנו יוצאים לפרסומות מיד אחר.